מה איתך אח יקר? איך אתה? אתה רוצה לאכול אחי? איך אתה? הכל בסדר? הכל טוב? מרגיש טוב? תקשיב, אנחנו פה היום יצאנו ככה לעשות מעשה טוב להומלסים. יצאנו להביא להם אוכל ולדבר איתם קצת ולהבין איך הם הגיעו למצב הזה כדי לחזק את הבלגן שקורה עכשיו עם כל הנוער. אז אנחנו נמצאים כרגע, אנחנו בדיוק מצלמים, אם זה בסדר מבחינתך. מה? אסור לך? אסור לך או אסור פה בכללי? לא, אל תדאג, הכל טוב. אנחנו פה דיברנו עם אנשים והכל בסדר, אנחנו פשוט רוצים לתת עצה טובה. מה אתה רוצה פיצה? יש לי פטריות ויש לי תירס. פטריות? יאללה, אח שלי יקר. מה השם שלך? איך? רפי? בן כמה אתה? 36? 66. בבקשה, אתה רוצה מגש שלם? לא, תמיד. אז שנייה, חכה רגע. כמה אתה רוצה? חצי? חצי? אני אביא לך חצי. אתה יכול להסביר לנו איך הגעת למצב הזה? לא, אחי, אין לי כוח. אין לך כוח? אתה רוצה לתת לנו אולי עצה? קח. סבבה, תוכל. אתה רוצה לתת אולי עצה על משהו שאולי אתה מתחרט עליו? משהו אולי שעשית בעבר? אין לך משהו שתיתן לנו ככה טיפ קטן לנוער? אין לנו לאכול, אחי, חלק, תודה רבה. הכל טוב אח שלי יקר, בתיאבון, תאכל, הכל בסדר. הכל טוב אח שלי יקר. בתיאבון, אתה רוצה לבדוק לך גם מים? לא צריך. יש לך פה מים? יש פה, אבל זה קר. לא חיים שלי, אני לא רוצה שתייה אחי, אני רוצה שאתה יהיה לך טוב אחי ותאכל ותהיה שבע, זה הדבר הכי חשוב לי אחי. באהבה אחי. בוא נראה מה אתם אומרים צ'אט, בוא נראה. טוב, הוא לא כל כך רוצה לדבר, אני גם לא רוצה... מה קרס הלייב? קרס הלייב? לך ממנו אמל, סבבה. אוקיי, אני רגע אביא לו את הפיצות ונלך. שנייה אחת רק. טוב, אתה רוצה לקחת את זה ואני אשחרר אותך, אני לא רוצה, אתה יודע, ללחוץ עליך? כן? קח את זה. אתה רוצה תבלין? לא, סגור אח שלי יקר. שיהיה לך בתיאבון אחי. באהבה אחי, באהבה. שמור על עצמך, הכי חשוב. ביי אחי, בתיאבון. ג'ור, אותו אני זוכר, נודר נהדר באלוהים. אני זוכר אותו, באמא שאני זוכר אותו. כי הייתי פה לפני איזה 2-3. מה המצב אחי? איך אתה רוצה לאכול? כן, אבל טיפה. בוא, כפרה עליך, בוא. איך אתה? הכל טוב? הכל בסדר? כן? אנחנו באנו היום, אני רוצה רגע להסביר לך, אני לא יודע דבר ראשון אם אתה זוכר אותי, דיברתי איתך לפני 2 ישבת לא פה, ישבת שם, בימין. כן. אז באנו לפה היום לחלק אוכל להומלסים, כי מצווה. אני לא זוכר כבר, גם אתמול אמרתי, מה, אתה לא זוכר אותי? כן. יש פה פטריות ויש פה תירס, מה בא לך? פטריות? אז יאללה, קח, זה יש לך פה, המגש, בבקשה. אתה רוצה מים אני אמזוק לך גם? טוב, זה פטריות שאני לא בסדר, אבל זה לא כשר, אבל זה בסדר. לא, זה כשר, למה לא כשר? לא, פאפה ג'ונס לא כשר. אבל לא משנה, זה בסדר. לא, אל תדאג, אחי, עכשיו הבאנו את הפיצה מפאפה ג'ונס. לא, אם היה עם זה, בשר לא הייתי. לא, בשר לא, אין בשר, הכל טוב, אל תדאג. אבל הם עושים עם בשר. כן? אני לא יודע, אין לי מושג, בתיאבון אבל. אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות, אם אתה יכול... חיים שלי, אתה בתיאבון. אני יכול לצלם אותך, כן? כן. אני רוצה רק לשאול אותך כמה שאלות. אני באתי לפה בעיקר גם להביא אוכל להומלסים. בעת, נביא לך כמה שקלים, אל תדאג. נביא לך כמה שקלים, אל תדאג. נביא לך כמה שקלים, אבל לפני אני רוצה לשאול אותך ככה כמה שאלות. שאל מה שאתה רוצה. כי מאוד חשוב לי גם לתת ככה איזשהו ערך לדור הקטן, שאולי עכשיו עבר דברים שאתה עברת, אולי אתה תוכל לכוון אותם יותר, וזה משהו שבאמת אתה יכול לעשות פה מצווה ענקית. אתה יודע שאני דור ישן. לא, מה, בוא אחי, זה לא סוד, גם אני דור ישן, גם אני דור ישן. אני בן 50. אז אני לא דור ישן. בשבילך אני לא דור ישן, בשבילך. כן, לא תשאר. אז בקיצור, אני אקבל אותך. אח שלי היקר, אז תקשיב, דבר ראשון אני רוצה שתסביר לנו איך הגעת למצב הזה, ומה גרם לך להגיע למצב הזה, ועל מה אתה מתחרט. שתייה וקזינו גרם לי. שתייה וקזינו? אבל זה גרם לי להיות מוזיקאי. מוזיקאי? לא הבנתי, אז עכשיו אתה מוזיקאי כאילו?
יש לי פסנתר, כן, עשיתי מלא שעות כבר, 5,000 שעות. 5,000 שעות על פסנתר. וכאילו, אתה מנגן גם כאילו באירועים, דברים כאלה? לא. אתה מנגן לעצמך. פה, לעצמך. לא לעצמי, פה. הבנתי מה אתה אומר. ומה גרם לך כאילו באמת להגיע למצב הזה שאתה נמצא בו היום, כאילו? הייתי מיליונר, אחי, וקזינו ושתייה, קוניאק, לקח לי את הכל. מה זאת אומרת? רגע, אני רוצה רגע לשים שתי דברים. מה זה בעצם שאתה אומר שתייה ומה זה שאתה אומר קזינו? מה זה בעצם השתייה? תשתה קוניאק, שותה קוניאק, רוצה לטוס. צ'יק צ'ק והיה כסף. הבנתי מה אתה אומר. אני עושה אינטרוויו. ומה זה קזינו בעצם? כאילו איך הגעת למצב? כל מיני קזינו הייתי, חוץ מארצות הברית. והיית כאילו מהמר מלא כסף והפסדת? מלא כסף. הייתי מרוויח מלא כסף. אני אגיד לך מה, תקשיב, אני רוצה, יש פה אולי מאות אנשים שהם מהמרים היום, ומאוד חשוב לי מה שאתה אומר, מה? מפעל הפיס. לא מפעל הפיס. לבנות האלו ולכל המניאקים האלו שאסור. מה אסור? אסור לשחק בצ'אנסים הווינר, אין לך סיכוי. אני לא מדבר על טוטו, אני מדבר על, יש פה ילדים שמהמרים באתרי הימורים לא חוקיים. אז בדיוק אתה רוצה לכוון אותם, כן? בדיוק, אז תן להם עצה ממך, כאילו למה אסור. למה? כי הם יפסידו. אתה הפסדת כסף? אני הפסדתי הכל. כמה כסף הפסדת? זה לא משנה כמה, אני לא זוכר. אתה לא זוכר, אבל זה המון כסף, אתה אומר. המון. הבנתי מה אתה אומר. בלי פוזות, כן? בלי פה, לא, בטח בלי פוזות. אז דבר ראשון אני מאחל לך באמת. לא משנה, אני שמח, כי למה נהייתי משהו אחר. נהיית משהו אחר? הבנתי את הכל. מה הבנת? כי הבנתי למה הפסדתי ובגלל מה. בגלל מה ולמה? אמרתי לך, לא, אמרת לי, אבל תגיד את זה שוב פעם, אנחנו רוצים לשמוע. קזינו ושתייה. קזינו ושתייה. אז אתה יכול לתת עצה לכל הילדים שרואים אותך עכשיו ומהמרים. אתה יכול לתת להם עצה? זה שידור חי? כן, זה שידור חי. כן, זה שידור חי. אתה רוצה שהם ישאלו אותך אפילו שאלות? תתקרבו לזה. אל תתקרבו לזה. נקודה. הבנתי מה אתה לשתייה גם. לשתייה ולסיגריות גם. לא לסיגריות. ולמריחואנה לא. במריחואנה אפילו לא. מה זה? יש להם מרשמים. הבנתי מה אתה אומר. מה זה? מתוגלמים לגמרי. טוב אח שלי יקר, דבר ראשון אני רוצה להגיד לך, אני מאחל לך מאוד בהצלחה, מאחל לך באמת שתרגיש טוב, אני מאחל לך את הכי טוב שבעולם, באמת, את כל הטוב שבי, אני מאחל לך אותו אחי, ואין עליך, והייתי שמח אחי לראיין אותך, ואני מקווה מאוד מאוד שאם יש פה אפילו ילד אחד שצופה ושמע את מה שאמרת, ואתה תעזור לו אפילו בדבר הכי קטן, אני הכי שמח בעולם בגלל זה, באמת אני אומר לך, הכי שמח. מה זה? זה שידור חי לערוץ ילדים? לא ערוץ ילדים, אבל יש פה מלא נוער, מלא אנשי נוער. הבנת? 5 יום בכיתי, עכשיו אני צוחק לו. כן, זה החיים, תאמין לי, כולם בוכים, כולם בסערת רגשות, הכל בסדר. תגיד, יש לך ביט? לא, לא? אז אני הולך לאוטו, אני מביא לך כסף ואני חוזר. בסדר? בתאבון אח שלי היקר. אח שלי, אתה אין עליך בעולם. אוהב אותך אחי, אתה רוצה מים אני אמזוג לך? זה, פתחנו מלחמה, זה ביום ביער. כן. אתה רוצה למזוג לך מים? לא, הכל טוב? טוב, אין בעיה. אז תן לי רגע, אני הולך לאוטו ואני חוזר. סגור? אוהב אותך אח שלי. מה? תעלה את זה אפילו לפייסבוק, מה שאתה רוצה. אח שלי, אתה אין עליך בעולם, אחי. אוהב אותך, אני עוד מעט חוזר אליך. סגור? אוהב אותך. אחלה גבר שבעולם, אחי. אחלה גבר שבעולם. תודה.